נעשה עכשיו דו-שיח קצר על המכנה המשותף הרחב ביותר בין כל האנשים פה, שכולם יושבים. אתה בוא נבחר את הקורבן התורן, שאנחנו מקריבים אותך על מזבח האלוהים כדי להפוך אותך לאלוהים, ולכן נשאל אותך למה אתה יושב. עכשיו בוא נסביר את השאלה, בפשיטות, אתה כרגע יושב? כן. האם יכולת לעמוד? כן. למה אתה יושב ולא עומד? כרגע. עכשיו אתה יושב. עכשיו, מאחר שיש פה מורה, וההנחיות אומרות שכשעונים תשובה, היא צריכה להיות תשובה מלאה. מה זה תשובה מלאה? תשובה מלאה זה תמיד שה... לא, תשובה מלאה פירושו שהשאלה נמצאת בתשובה. אוקיי. שואלים שאלה, ואז את התשובה. שמהתשובה אתה יכול להבין מה השאלה. לכן עכשיו אני שואל אותך, למה אתה יושב כרגע? אתה צריך לענות לי, אני יושב כרגע כי משהו. לא איזה תיאוריות. יפה, אחי. כן, אז אתה כרגע יושב? כן, למה אתה יושב כרגע? אני יושב כרגע כי נוח לי. יפה, כי נוח לך. אוקיי, עכשיו אני שואל שאלה. האם זה, מה בעצם ענית? ענית כי נוח לי. זאת אומרת, שאם הייתי עומד, היה לי פחות נוח. אם אני יושב, יש לי יותר נוח, ולכן אני יושב ולא עומד. לא, אני שואל שאלה. אז זאת אומרת, יש עובדת מציאות שבה לשבת זה יותר נוח, לעמוד זה פחות נוח, ואתה יושב. עכשיו, אתה טוען שגם יש לך בחירה אם לשבת או לעמוד, נכון? על זה אנחנו מדברים, על הקו הזה. עכשיו אני שואל שאלה, האם זה שיותר נוח, אני מוכן לקבל את זה שאתה יושב, שבאמת לשבת זה יותר נוח ולעמוד זה פחות נוח. מוכן לקבל את זה, אפילו לא שואל למה זה ככה. אני שואל שאלה אחרת. האם המציאות שזה שיושבים זה יותר נוח מלעמוד, האם זה מכריח אותך לשבת כרגע, או שאתה יכול להגיד, תראה, לשבת זה יותר נוח מלעמוד, זאת המציאות, כי הרגליים זה, אבל אף על פי כן אני רוצה לבחור לעמוד. האם זה שיותר נוח לך לשבת, האם זה מחייב אותך לשבת, או שאתה יכול לבחור לעמוד בכל זאת? אוקיי, המציאות לא מחייבת לשבת. תענה למה ששאלתי. כן, לא. רגע, השאלה הספציפית הזאת. אז רגע, שנייה, עכשיו זה שאלה. האם זה שיותר נוח לשבת, האם זה מחייב אותך כרגע לשבת, או שאתה יכול להתנגד לזה? האם זה מחייב אותך, או שאתה יכול להתנגד לזה? יכול. יפה. זאת אומרת, שזה שיותר נוח לך כרגע לשבת, זה לא מחייב את זה שתשב כרגע. זה מניע אותך, אבל זה לא מחייב. עכשיו, אז אני אשאל עוד פעם. למה כרגע אתה יושב? זאת אומרת, כי זה נוח לי. וזה אני בוחר. אני בוחר באופציה של הנוח, נכון? אבל למה אתה בוחר באופציה הזאת? הרי אתה לא מחויב לבחור בה. אתה אמרת לפני רגע שאתה יכול להגיד, למרות שיותר נוח לשבת, אני רוצה לעמוד. נכון? למרות שיותר נוח לשבת, אני רוצה לעמוד. אתה יכול לבחור בזה? אתה יכול לבחור באופציה הזאת? כן. אתה יש לך בחירה לומר, תראה, יותר נוח לשבת, אבל אני בוחר לעמוד בכל זאת, רוצה לסגף את עצמי. למרות שלסגף זה גם יקרה יותר נוח, מבית אחר. אבל בוא נניח, כי בסוף אתה תמיד עושה את הנוח, יותר נוח לך לסגף. עכשיו, אז זאת אומרת, אתה אומר לעצמך, תראה, יותר נוח לי לשבת, אני אבל יכול לבחור לעמוד בכל זאת, אני לא חייב, זה שיותר נוח זה לא חייב אותי לשבת. אז למה אתה באמת יושב? אם באמת יש לך בחירה, אני מוכן לקבל את זה שיש לך בחירה אם לשבת או לעמוד, אתה כרגע בוחר לשבת כי יותר נוח לך. אבל מעניין אותי למה, למה אתה בוחר, למה אתה לא אומר, בוא נעמוד למרות שזה לא נוח. למה, מה גורם לך לבחור בנוח דווקא? רגע. מה? למה גורם? אז שוב פעם חוזרים. תענה לי, מה שאתה רוצה, תענה לי. כי? לא, אז תענה לי, אז למה אתה יושב על הכיסא? אני יושב על הכיסא, כי אני בוחר לא להתנגד לעמידה. לא להתנגד? לא להתנגד, עכשיו זה משהו, להישאר ונשאר בנחוץ. אז אתה עכשיו אומר משהו אחר, אתה אומר שאתה כזה בוחר, אתה אומר לא בא לי לקום, אני מוכן להשלים עם המציאות עם זה שאני יושב. אז זה משהו אחר בכלל. אתה אומר, אתה כרגע בוחר לשבת? אתה מבין שכרגע אתה בוחר, אתה כרגע יכול לקום, יכול לשבת, נכון? כרגע אתה יכול לקום, אתה כרגע בוחר לשבת.
האם כרגע אתה בוחר לשבת, או שאם קודם ישבת אתה כבר חייב לשבת? אני אשאל שאלה. קודם ישבת לפני 10 דקות? כן. כן. האם זה שישבת לפני 10 דקות, האם זה מחייב אותך כרגע להיות במצב של ישיבה? לא. לא. למה? האם זה שלפני שנייה ישבת, זה מחייב אותך כרגע להיות בישיבה? לא. זאת אומרת, שאם אתה כרגע בישיבה, למה אתה כרגע בישיבה? כי אתה כרגע כי אתה כרגע בוחר, לא אכפת לי מה עדיין. כרגע אתה בוחר לשבת. מה כרגע גורם לך לרצות לשבת? לא להתנגד למשהו שאני לא רוצה לעשות. לא להתנגד? למשהו שאני לא רוצה לעשות. לא הבנתי, כי אתה לא רוצה? למה? תסביר. כן, אבל אתה יכול לבחור להתנגד לזה? אני יכול לבחור להתנגד לזה. אז למה אתה בוחר לא להתנגד לזה? זאת פעם חוזרים. תענה לי מה שאתה רוצה, לא, אבל החלפנו תשובה, קודם זה על הנוח, עכשיו זה משהו אחר. אתה עושה קצת לבוש קטן על הרצון, נכון? אני, כל מה שהוא עושה אני לוקח, כל תשובה שהוא נותן לי, המבנה פשוט, כל תשובה שהוא נותן, אני שואל אותו האם זה מחייב. עכשיו, אם הוא יענה לי שכן, אז אמרו שאני לא בחירה. אז הוא תמיד אומר, לא, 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 זה לא מחייב, יש לי בחירה. אז אני עוד פעם שואל אותו למה. אז הוא מוצא לי עוד משהו, אז אמר, רגע, זה מחייב או לא? אז הוא כל דבר, כל תשובה שאתה נותן. אני רוצה, אבל אני חושב שאתה נקודה. בסוף, בסוף, כרגע אתה יושב. למה כרגע אתה יושב? אתה כרגע יושב, אתה כרגע בוחר לשבת, כן או לא? כן. ולמה כרגע אתה בוחר להיות במצב של ישיבה? כדי לא להתנגד למה שאני לא רוצה לעשות. אתה תסביר את זה טיפה יותר, ההגדרה שלך לא מדויקת. אני יכול לעמוד? אתה יכול לעמוד, כן. אני רוצה לעמוד. כן. בכל לא להתנגד לה, כי אני יודע ש... אתה מתנגד לה, אתה יושב. אני בוחר להתנגד לה. הבחירה הזאת, לא להתנגד למשהו שאני לא רוצה לעשות, ובכל זאת לשבת כדי שיהיה לי נוח. אתה כן מתנגד, רגע, קודם כל תתרכז, אתה כן מתנגד למה שאתה לא רוצה לעשות. דבר עם בשפה פשוטה, אל תגיד לא רוצה לעשות, מה כן, מה לא. אתה כרגע יושב כי, דבר על לא, מתנגד, לא מתנגד, כאילו לא רוצה. מתנגד למה שאני לא רוצה לעשות. כי אתה כרגע מתנגד, אתה כאילו, הבנתי, הבנתי, אתה אומר, אני לא רוצה, אתה מה אתה אומר? אתה אומר, תראה, אני לא רוצה לעמוד, ואני בוחר לא להתנגד לזה שאני לא רוצה לעמוד. זה מה שאמרת, נכון? או להתנגד לזה שאני רוצה לעמוד. או להתנגד לרצון, למה שאני בסוף, אוקיי. זאת אומרת שכרגע אתה יושב כי אתה רוצה לבחור את הרצון לשבת. נכון? בסדר, עכשיו... לא בטוח שהוא רוצה לבחור את הרצון לשבת, פשוט רוצה לשבת. מה מניע אותך לשבת כרגע? רגע, מה מניע אותך? אז בסוף מה מניע אותך? מה הסיבה? אז מה מניע אותך בעצם לשבת כרגע? מה מניע? לא להתנגד. לא להתנגד למשהו שאני לא רוצה לעשות. לא להתנגד למחשבה שאומרת לך שאם תעשה לעמוד יהיה לך לנוח. זאת אומרת, יש לך מחשבה שאומרת לך, תקשיב, אם תעמוד יהיה לך לנוח, ולא בא לך להתנגד לה. בוא נסביר. יש לו כרגע מחשבה שאומרת לו, תקשיב, אתה יודע, אם תעמוד יהיה לך לנוח. אוקיי. הוא אומר, עזוב, לא רוצה להתנגד לזה, בוא נסכים עם זה. די במילים אחרות, יש מחשבה שאומרת לך, תקשיב, אם תשב יהיה לך נוח, אם תעמוד יהיה לך לנוח, ואתה לא רוצה להתנגד למחשבה שאומרת יהיה לו נוח. האם אתה יכול לבחור להתנגד למחשבה הזאת? כי יש מחשבה שאומרת לך, תקשיב, אם תעמוד יהיה לך לנוח. אתה אומר, אני בוחר לא להתנגד לה. האם אתה יכול לבחור להתנגד לה? יש לך בחירה על זה? לבחור להתנגד למחשבה הזאת. כן, האם אתה יכול להגיד, תקשיב עם מחשבה, אני מבין שאת אומרת שאם אני אעמוד יהיה לי לנוח, ואני בוחר להתנגד לך. אוקיי. ולעמוד בכל זאת, אתה יכול כן או לא? אז, יש לי בחירה. אתה יכול להתנגד לה? למחשבה הזאת לא. אתה לא יכול להתנגד לה? לא, כי זה משהו ששמוע בי. חכה. זאת אומרת שיש מחשבה שאומרת לך, תקשיב, אם אתה תעמוד יהיה לך לא נוח, ואתה אומר שאתה לא יכול להתנגד לה. אוקיי, רגע, זאת אומרת, שאתה כרגע יושב, כי אתה לא יכול להתנגד, לפעמים שאתה אמרת, כי אתה לא יכול להתנגד למחשבה שאומרת לך, תקשיב, אם תעמוד יהיה לך לא נוח, אתה לא יכול להתנגד לך. אתה חיים יותר קל לי. כן, אני גם רוצה להתנגד. מה? לא, מה זה? מה האמת? אל תעשה לי חיים קלים. לא משנה, בסוף, בכל מקרה. אתה לא יכול לקום ולעשות? לא, אני לא יכול להתנגד למחשבה. לא לפעולה, למחשבה. אתה תעצור. תעצור. המחשבה ש... תעצור, רגע, מה אכפת לי? מה אכפת לי? הבנתי. שאני אעמוד... הבנתי את ההתחכמות. חכה.
אתה לא יכול להתנגד למחשבה הזאת. אוקיי, הבנתי, כי אתה לא יכול לחשוב הפוך ממנה. זה הכוונה? זה מה שהמציאות הרגילה. סדר. האם זה שאתה לא יכול... אתה אומר, המחשבה הזאת יש לי אותה בראש או לא? רגע, אתה יודע, רגע, הוא אמר שאין לו בחירה, בכלל. אתה מוכן לתת לי לדבר? רגע, הוא אמר שאין לו בחירה. אני שמח. זה מה שהמציאות הרגילה. אני שמח, אתה לא הקשבת מה הוא אומר, עכשיו אנחנו נסביר עוד את זה. תקשיב עוד פעם. יש לך כרגע מחשבה שאומרת לך שאם תעמוד יהיה לך לנוח, וזאת המחשבה שלך, וזה טבוע בך. עכשיו, האם המחשבה הזאת מחייבת אותך כרגע לשבת, או שאתה יכול לבחור לא לשבת, כרגע? אתה כרגע יכול לעמוד? אתה יכול לעמוד? בוא נראה, תעמוד. הנה, עמדת, רגע, אבל עכשיו יש שנייה. עכשיו שיהיה מתקדש שיותר מה לדבר, עכשיו זה תקל. עכשיו, כשאתה עמדת, לרגליים זה היה לא נוח, כי אתה עמדת, נכון? אפילו זה היה קצת נוח, כשחררתי אותה. בסדר, אז לא, אל תתחכם. אז תעמוד עוד פעם, שעה, תעמוד. שעה, אבל שעה. תרקד, תרקד. עכשיו, כשאתה עמדת, לשחרר את הרגליים, נגיד, אבל גם היה בזה משהו לא נוח, נכון? יפה. אתה בחרת, בוא לא ניכנס לרובריקה של ה... וכרגע, נגיד, אתה יכול להמשיך לעמוד עד הסוף, עד מחר, 20 שנה, אתה יכול לעמוד פה רצוף. מבחירתך, אתה רוצה לבחור את זה? לא. לא, עכשיו למה לא? כי זה לא נוח. עכשיו, האם זה שיש לך מחשבה שאומרת לך, תקשיב, אם תעמוד, יהיה לך לא נוח. האם המחשבה הזאת מכריחה אותך לבחור לשבת כרגע? היא לא מכריחה. יפה, אז למה אתה יושב כרגע? כי אתה בוחר להקשיב לה. אבל למה? מה אמרת? אמרת ככה, אמרת למחשבה שאני לא יכול להתנגד. יש מחשבה שאומרת לי, תקשיב, אם אני אעמוד, יהיה לי לא נוח. אמרת, לא יכול להתנגד לזה, זה מוטבע בי. אבל עדיין יכול לבחור אם להקשיב לזה או לא. כי אני לא יכול להתנגד למחשבה עצמה, אבל אני יכול לבחור אם לעמוד או לא. אני יכול להגיד, למרות המחשבה, אני לא יכול להתנגד למחשבה עצמה, אני יכול להתנגד לביטוי שלה עליי. אני יכול להגיד, למרות שאני חושב, ושאני לא יכול להתנגד לזה, אני לא יכול להתנגד למחשבה, אבל למרות שאני חושב שאם אני אעמוד יהיה לי פחות נוח, אף על פי כן אני יכול לבחור לעמוד. לא יכול להתנגד למחשבה, יכול לבחור להתנגד לתוצאה שלה, למה שהיא גורמת, נגיד. אז אני שואל שאלה תמימה. אתה עכשיו יושב? אתה בוחר כרגע לשבת? לפחות ככה חשבת עד לפני דקה? למה כרגע אתה בוחר לשבת? למה כרגע אתה יושב? זו אותי בוחר. למה כרגע אתה יושב כרגע? למה אתה יושב? בא עכשיו מישהו... אומר, כל מי שיושב יצא להורג. מי שזה, עכשיו... עכשיו... המחשבה שלי תשתנה. רגע, לא רוצה להגיד לך תעמוד, לא. אבל כל מי שישב כשנכנסתי אני הורג אותו דוגמה, אוקיי? אז הוא אומר, אני מוכן לשחרר אותך אם תסביר לי למה אתה יושב. למה אתה יושב? כן, בוחר. לא להתנגד למחשבה. זה הבנתי. למה אתה בוחר את זה?